רציתי להגיד לך כמה שאני כל כך מעריכה אותך וכמה שאני דומית לך שראה בשבילי. את מכניסה לי כל כך הרבה פרופורציות לחיים. תודה לך על הכל, זכיתי. זה לכם מנה. סבתוש, מה קורה? רציתי להגיד לך שאני כל כך אוהבת אותך. את הבן אדם הכי קרוב אליי, והרבה פעמים יותר מאמא בעולם. אני אוהבת להתקשר אלייך כל יום כדי לבדוק לשלומך. אני אוהבת לשתות איתך. אני אוהבת שאנחנו מכינות עוגות ביחד. אני אוהבת בך הכל, כל מה שאת חושבת. אני אוהבת שאני פשוט דפקת לך על הדלת בנתניה, ואת פותחת לי דלת בלי שאלה. אני אוהבת בך כל דבר, כי את אישה מדהימה, ואני מרוויחה אותך כל כך על מי שאת ומה שאת. האהבה שלך והנתינה שלך על הכל. אוהבת אדם. סבתא, סבתא שלי, כמה שאני אוהבת ומעריכה אותך, באמת. לא יודעת כמה. אני לא אשכח בחיים, איך כל יום שני, אחרי בית ספר, היית באה, לוקחת אותי, מחכה לי עם זרועות פתוחות והמון אהבה. תמיד מגיעה עם ערק חם, אטריות, וכמובן משהו מתוק. אני אוהבת אותך, סבתא. והתייאשתי והתערזבתי שוב ושוב, אני מסכימה לפתוח את עיניי כדי לפגוש, לפתוח את פלבי כדי לאהוב, להאמין כדי לחיות, להסכים לתמימות כדי להיות מופתעת, כדי לחיות את ההרפתקה המשמחת הזאת שלכם. Thank you.
חגלים, כמו שעולה אהבה מחומרת הרגליים. ילדים צריכים ריחות ונשמה ואפן. תנסי, היא אמרה, ובידה הימנית חילמה את התנבור. אפשר לבוא לאכול מהסיפורים שלך, לשתות מהחוכמה שיש לך. אפשר לבוא לרוץ אצלך על הלב ובין הרגליים. אפשר שנטייל בגני הנפש שלי ותקני לי שעשוע בשמיים. סבתא, אפשר לבוא לרוד אצלך. יש לך איזה שקט כזה וזמן בשבילי. הביתי בעיניי, סבתא. אני אעריך את חייך. הגישו לך נאורים וילדות מחודשת, ושמחות וקרוסל של צחוק. הביתי בהן, בני ובניך, כמה זרת לדורות. הביתי בעיניים, הן גבו על כל העלתות שבאו עליכם, על כל השדים והרוחות שעברתם. סבתא, את יכולה לבשל לי דייסה שלא תיגמר לעולם? Thank you.
צוות המחול והתלמידים מתרגשים להיות במעמד מיוחד זה, להופיע בפניכם, להציג תוצרים אישיים ויצירות מחול של מורים ותלמידים. אחרי שנתיים של מגפת הקורונה, בהן תלמידי המחול התמודדו עם שיעורים בזום וחללים מצומצמים ללא הופעות על במה, התחלנו את השנה באופטימיות ותקווה לחזור לבמה. והיום, בתקופה מתוחה של מלחמה באירופה, אנו מודים על היכולת לרקוד ולהופיע בפניכם. דווקא עכשיו, בתקופה המטלטלת את כל העולם, בחרנו לעשות זום למקום הפרטי והאישי, לבית, להורים, למשפחה, לסבא וסבתא, לזיכרונות ולרגעים שבאמת חשובים בחיים. הצלחנו בעזרת עבודה קשה, התמדה, משמעת עצמית ובעיקר אהבה, להביא את התשוקה והחיוך לתלמידים שלנו. אני רוצה להודות לתלמידות המקסימות, השיתוף פעולה, התמדה, אנחנו מביאים אתכם על הדרך ועל התוצאה. לצוות שלי, בואי, ענבל בי. תעמיד לחזור לבמה, למצוא ולשזור ביחד יצירה חדשה. תודה לך על מקצועיות בלתי מתפשרת, על הובלת הבנות בקומפוזיציה ובלט קלאסי. תודה על היכולת המדהימה שלך ליצור ריקודים ומעברים מרהיבים מלאים בתוכן ומשמעות. להרגיע אותי כשצריך ולתמוך בצד ההומניטי.